ברוכים הבאים לחדשות העיצוב. בדיחה ישנה מספרת על בתים שנבנו סביב המקרר שלהם. ולא סתם, המקרר הוא המוצר החשמלי הכי גדול וכבד בבית, ולכן יש לו נטייה להיראות מגושם ולא להשתלב בסביבה שלו בצורה הרמונית. ואם חשבתם שמקרר מעוצב הוא מוצר מותרות לאלפיון העליון, אנחנו כאן כדי לספר לכם על כמה אפשרויות מריבות שגם אתם תוכלו להרשות לעצמכם. מה למשל? גימורים סופר מודרניים כמו נירוסטה או זכוכית בעיצוב אישי, מראה מיוחדת ואפילו שקוף. מי שלא מפחד מצבע בטח יתלהב ממקררים בסגנון רטרו, שמגיעים במגוון ענקי של צבעים נועזים שיתנו נגיעה צעירה וכיפית למטבח. עוד אופציה עדכנית וטרנדית עם מקררים אינטגרליים, שמגיעים בגימור ובמידות שמתאימים בול לארונות המטבח שלכם, כך שהם משתלבים בהם באופן מושלם ובכלל לא תרגישו או תראו שיש מקרר במטבח. ההמלצה שלנו, למצוא את השילוב המנצח בין טכנולוגיית פנים המקרר לבין ההתאמה לקו הארונות בצורה אסתטית ונקייה. יש לכם עיצוב מגניב? תתייגו אותנו באינסטגרם. מהמבחר העצום של המקררים המעוצבים תוכלו להתרשם באולמות התצוגה של סמגל אלית, המשווק המורשה של המותגים המובילים. מחירי המקררים נעים בין 5,990 ל-60,000 שקלים. באולמות התצוגה תוכלו גם לקבל ייעוץ מקצועי ועיצובי שיוכיח לכם שאפילו מקרר יכול להיות לא עת. נתראה בעיצוב הבא.